שלום לכולם, אנחנו נמצאים עם דוקטור מרדכי קידר, מזרחן וחוקר תרבות האסלאם. אנחנו ננסה לברר איתו היום את מצב הר הבית, האם זה הר הבית, אל-אקצא, אולי שניהם. ננסה לנתח את הסיטואציה הזאת ואת הסכסוך אולי שקיים על המקום בחצי שעה הקרובה. אז בבקשה, דוקטור קידר, על מה אנחנו מדברים? על אל-אקצא, הר הבית, שניהם ביחד? מה זה התמליל של מה שקורה שם נכון להיום? טוב, דבר ראשון, צריך להבין מבחינה מסוימת את השם. המקום נקרא מסגד אל-אקצא בעקבות פסוק בקוראן שמספר על כך שאללה לקח את עבדו, מוחמד, בלילה, מהמסגד הקדוש, שזה מכה, למסגד הרחוק, או הרחוק יותר, שזה פירוש המילה מסגד אל-אקצא, כדי להראות לו את נפלאותיו, זה הפסוק בקוראן. פסוק די ככה מאורפל ולא ברור. עוד פרט מאוד חשוב לדבר על כך, זה שהשם של ירושלים לא מופיע בקוראן אפילו פעם אחת. בשום... ירושלים לא מופיעה בקוראן בכלל. מסגד אל-אקצא, המסגד הרחוק יותר, מופיע בקוראן באותו פסוק, בפרק 17, פסוק 1. זה בשביל הרקע הטקסטואלי, הקוראני, של סיפור אל-אקצא. מה שקרה לגבי קידוש ירושלים לאסלאם, הוא בקצרה רבה, תופעות סוציולוגיות, פוליטיות, שאפיינו את האסלאם הצעיר במאה השביעית, כן? האסלאם התחיל בערך בשנת 610 לספירה, כשמוחמד התחיל את פעילותו במכה, וכל מה שקרה לאחר מכן השפיע על הסיפור שלנו, גם לגבי ירושלים. בגדול, השבט של מוחמד, שבט קורייש, שבמקור היה במכה, התפלג אחרי מות מוחמד, ושתי משפחות גדולות, משפחה שנקראה בית אומיה, נדדה צפונה, והתנחלה בשטחים של מה שנקרא אשם, זאת אומרת סוריה הגדולה, שזה סוריה של היום, לבנון, ירדן וארץ ישראל. משפחה אחרת, כן, בית אב אחר, שנקרא בית אבס, נדד צפון המזרחה והתנחל במה שנקרא עיראק של היום. משפחה שלישית, בני האשם, שזה בעצם המשפחה הקרובה יותר של מוחמד ומשפחתו המצומצמת, הם נשארו במכה ומדינה, בחיג'אז של מערב סעודיה של היום. זה הרקע. הפילוג הזה בשבט, יצר גם מאבקי כוח גדולים מאוד בין שלוש המשפחות, בני האשם בחיג'אז, בני אומיה בשם ובני אבס בג'זירה, זאת אומרת בעיראק. המאבקים הללו יצרו גם מאבק על החליפות, על מי ינהיג את האסלאם. ואכן בני אומיה השתלטו על השלטון בשנת 661, אחרי החליף הרביעי, עלי, שהיה עדיין מבני האשם, והעבירו את השלטון לדמשק, העיר שלהם, כיוון שהם גרים פה באזור. הסכסוך התגלגל ונהיה חמור יותר, עד כך שבשנת 682 לספירה, 21 שנים אחרי השתלטות בני אומיה על השלטון, פרץ מרד במכה. מי שהוביל אותו זה בחור בשם עבדאללה אבן זובייר, והוא סגר את מכה בפני בני השם, בני אומיה, שלא יוכלו לבוא לחאג' בגלל סיבות פוליטיות, תרבותיות, לא ניכנס. בני אומיה שהיו באזור הזה חיפשו מקום אלטרנטיבי לחאג' במקום מכה. והאסלאם עדיין היה צעיר, באופן שאתה יכול להכניס כל מיני רעיונות חדשים, כי הוא היה לא מגובש כפי שהוא היום. עד כך שבני אומיה לקחו את ירושלים
כמקום עלייה לרגל אלטרנטיבי, במקום מכה. כי מכה סגורה, בגלל המרד של אותו עבדאללה בן זובייר, מבני האשם, אז הם לקחו את ירושלים, כי הייתה קדושה ליהודים, הייתה קדושה לנוצרים. הרבה מאוד מהם התאסלמו כדי להשתחרר מהמיסים, בעיקר הג'יזיה, מס הגולגולת שהוטל עליהם. ולכן הרעיון שירושלים היא עיר קדושה, היה מקובל ברחוב. ולכן הם בחרו את ירושלים כמקום עלייה לרגל במקום מכה. אבל איך אתה מצדיק את זה מבחינה דתית? אתה לוקח את אותו פסוק מהקוראן, מפרק 17 פסוק 1, שמדבר על כך שאללה לקח את עבדו בלילה מהמסגד הקדוש למסגד הרחוק, ואומר שזה בירושלים. איפה האמת? אותו מסגד רחוק, המסגד אל-אקסא המקורי, בכלל היה על יד כפר שנקרא ג'ועורנה, על פי מקורות אסלאמיים. בסעודיה, של ימינו. אבל המסר שאל-אקסא נמצא בירושלים, הושרש באסלאם באמצעות החדיף, באמצעות התורה שבעל פה. ההלכה שלה. ההלכה, התורה שהמסורת בעל פה שעל בסיסה נמצאת ההלכה. כי היא עוצבה בעיקר בימי בני אומיה, ועל פי תכתיביהם הפוליטיים, ולכן עד היום האסלאם, לפחות האסלאם הסוני, הולך בעקבות האגדות שחוברו, הומצאו, תרצי פייק ניוז, שהומצאו במאה השביעית והשמינית על ידי בני אומיה, כי הם היו שליטים עד אמצע המאה השמינית בדמשק, במשך כ-90 שנה, והם יצרו הרבה מאוד חדית, תורה שבעל פה, שמקדשת את ירושלים, מעלה את מעמדה של ירושלים לדרגת קדושה שמתחרה עם קדושתה של מכה. זו הייתה הכוונה הגדולה של בני אומיה. מלחמה פוליטית תחת הגדרה דתית. באסלאם אין הבחנה בין פוליטיקה ודת. זו הבחנה מערבית, מודרנית, בעקבות המהפכה הצרפתית של הלאיסיטה, של החילוניות. זה לא היה מוכר בעולם העתיק. בעולם העתיק דת ושלטון היו שני צדדים של אותו מטבע, אם לא צד אחד. כך ש... זה גם היה בתקופת שלמה המלך? ודאי. המחלוקת בין בנו של שלמה, רחבעם, ובין המורד, ירובעם בן נבט, הביאה לכך שירובעם בן נבט הקים שני מקומות פולחן אחרים, אחד בבית אל ואחד בדן, העמיד שם עגלים, עגלי זהב, כן, כפי שזה מתואר בספר מלכים. כך שבהחלט פה מחלוקת פוליטית יוצרת גם דת חדשה, זאת אומרת, מקומות פולחן, כהנים שלו מבני לוי, כפי שירובעם בן נבט מינה, וחגים שלא כתובים בתורה. זאת אומרת, הוא יצר דת חדשה כמעטפת דתית לעניין הפוליטי, או תרצי, כדי לתת חותם הכשר דתי למהפכה הפוליטית שהוא הכניס. אז האסלאם לא המציא את מה ש... ודאי שלא. גם הנצרות הייתה כך. כך ש... כן, כל הרפורמציה היה להוציא את הכנסייה מהשלטון הארצי. כך ש... אני אומר, עד המהפכה הצרפתית, עד הסיסמה הגדולה של הלאיסיטה, של החילוניות, דת ופוליטיקה היו, כן, מתפקדים ביחד, גם בעולם העתיק, גם בימי הביניים. כך שלא צריך להתפלא על כך שבני אומיה, גם הם לקחו את ירושלים כמקום עלייה לרגל אלטרנטיבי, במקום מכה, במסגרת המרד או המסגרת החלוקה הפוליטית שלהם מבני האשם שנמצאים במכה. מה עוד הוכחה שזה עניין פוליטי? השיעה, שהיא הייתה אויביהם, של בני אומיה, או קורבנותיהם לצורך העניין, בשבילם המקום השלישי בקדושתו לאסלאם אחרי מכה ומדינה, זה לא, הוא לא ירושלים, הוא העיר נג'אף בדרום עיראק, איפה שקבעו עלי מייסד השיעה ועוד רבים מחכמי השיעה לדורותיה. זאת אומרת שפה בהחלט קביעת המקום השלישי בקדושתו לאסלאם אחרי מכה ומדינה, שהם קונצנזוס, הוא עניין פוליטי. בני אומיה לקחו את ירושלים, השיעה שהתרכזה אז בעיראק או בדרום עיראק, לקחה עיר בדרום עיראק, נג'אף. כך שבבירור פה רואים את הנגיעה הפוליטית בתוך העניינים הדתיים, או את הנגיעה הדתית בתוך העניינים הפוליטיים, שזה אותו דבר. כך ש...
הייתי מגדירה את המשחק, משחק פוליטי בתוך הדת. זה משחק עם הרבה מאוד גולגלות שמתגלגלות בשדות הקרב בין הצדדים הניצים, כפי שלצערנו רואים עד היום, שהסונה נלחמת בשיעה עם זה. בהמשך, ברשותך, בהמשך השיחה, נחבר את המשחק הזה, איך הוא מתחבר איתנו. בהחלט. על ההר, אוקיי. בהחלט, הנה איך זה מתחבר אלינו. תראי, הפלסטינים מכירים את הדבר הזה, ולכן הם מוצאים את הלפחה, כן, את הצעיף הזה, שבאמצעותו הם, כן, בהפגנות לובשים אותו והכל. ושימי לב, זה דגל אש"ף. זה לא חמאס. פה קודמים אל-קודס לנה, ירושלים שלנו, ופה זה כיפת הסלע, המקום שסביבו אמורים היו לעשות את ההקפות בחאג' של בני אומיה בירושלים. לכן הוא גם נמצא במרכז המתחם פחות או יותר. אז ירושלים שלנו, ממתי שלהם? שלנו. צד שני של הצעיף, פלסטין. השלמה. כן? מהים עד הירדן. איפה ישראל? עכשיו, מבינים את הקשר. כי הם מבינים שאם ירושלים תהיה שלהם, גם כל הארץ תהיה שלהם, כי בלי ציון אין ציונות. ואת זה הם מבינים. קודם זה שהעולם בגדול גם עוד לא הכיר בירושלים כבירת ישראל. כן? רק אולי 10 מדינות אחרי ארצות הברית הכירו בירושלים כבירת ישראל. זאת אומרת שירושלים כבירת ישראל זה חוליה חלשה. אם הם היו מדברים על יפו או על חיפה, אז העולם לא היה מקשיב להם. אבל על ירושלים יש הרבה יותר קשב בעולם והזדהות עם הדרישה הפלסטינית לקבל בירה. אפילו גנץ דיבר על זה ברעיון שהוא נתן לעיתון שרק אל-אוסט, שכן, בירושלים יש מקום לשתי בירות, גם הבירה הפלסטינית. מתי הייתה ירושלים בירה פלסטינית? מתי? בניגוד להיסטוריה היהודית שהיא מתועדת, לא רק בספרים יהודיים, גם בספרים יווניים, וגם ספרים רומיים. כן, מה עשה שם הליגיון העשירי הרומי כמעט 200 שנה? בוודאי. זאת אומרת, ההיסטוריה היהודית היא מתועדת. ההיסטוריה האסלאמית בירושלים היא פיקציה, היא נרטיב. עכשיו, אתה יודע מה זה נרטיב? נרטיב זה הסיפורים שהמצאתי לעצמי, ואני מצפה שאחרים יאמינו בהם. שהוא גם מצליח. אם אני מצפה, אחרים מצליחים, כי זה, כי בתקופה הפוסט-מודרניסטית, הכל עובד. אין אמת אמיתית. יש נרטיבים. אז יש נרטיב פלסטיני, יש נרטיב אסלאמי, יש נרטיב יהודי, הכל נהיה נרטיב. זה שהנרטיב היהודי הוא ממוסמך ומתועד בספרי ההיסטוריה של עמים אחרים, זה לא חשוב. זה נרטיב. אוקיי? ולכן העניין, אגב, המוסלמים אומרים שהכל מזויף. גם הארכיאולוגיה, אגב, הכל מזויף, הכל זיופים שהציונים מזייפים כדי להצדיק את המפעל הציוני. יום אחד הקשבתי בטלוויזיה הירדנית לאיזושהי הרצאה של היסטוריון ירדני, בטלוויזיה הירדנית. הבן אדם עומד מול כיתה ואומר שהתנ"ך חובר על ידי הציונים אחרי 1948 כדי להצדיק את המפעל הציוני. ואף אחד בכיתה לא שואל אותו, ילמדנו רבנו, גם התרגום הספטואגימטה, התרגום ליוונית, שנכתב 300 שנה לפני הספירה, גם זה זיוף ציוני אחרי 1948? גם הוולגטה, התרגום הלטיני, מהמאה הראשונה לספירה, גם הוא חובר על ידי הציונים אחרי 1948? ואף אחד בכיתה לא שואל. מה זה אומר על תרבות האסלאם? תרבות האסלאם, תרבות של סיפורים. תראה, את יודעת, יש אפילו חוקר אמריקאי בשם רוברט ספנסר, שכתב ספר תחת הכותרת, Did Muhammad Exist? והאם מוחמד בכלל חי? וספר שלם שבו הוא מביא כל מיני סברות, ומעין הוכחות, מצדו זה הוכחות, שמוחמד בכלל לא היה ולא נברא. ואכן, אין אזכור של מוחמד בשום כתב ובשום ספר של אף תרבות חוץ אסלאמית. אף תרבות חוץ אסלאמית, לא הביזנטית ולא הפרסית ולא שום תרבות אחרת, לא מדברת על מוחמד בזמנו. אחר כך יש כל מיני סיפורים שהגיעו בצורה מאוחרת שהמוסלמים סיפרו לכל העולם. אבל מזמנו של מוחמד, נגיד, תחילת המאה השביעית,
אין שום זכר לעצם קיומו של מוחמד. אבל בוא נגיד שמוחמד היה חי. אבל כל הסיפורים עליו, החדיף, הם היו סיפורים בעל פה, למשך כ-200 שנה. נו, סיפורים בעל פה אפשר להמציא, לשכוח, אפשר כל מיני. אוקיי, ולכן החדיף האסלאמי הוא בבעיה קשה מאוד של אמינות. גם בקרב מוסלמים. תראי אופירה, לפני 1,200 שנה, 1,200 שנה, קמו 9 חוקרי חדיף אסלאמיים, וזעקו שהחדיף יש בו הרבה מאוד זיופים, וניסו לנקות אותו. זאת אומרת, לא אני אומר שהחדיף יש בו בעיות אמינות. מוסלמים נאמנים לדתם ונאמנים למורשתם, זעקו ככרוכיה, כבר לפני 1,200 שנה, והקימו איזשהו מפעל שתפקידו היה לנקות את החדיף. האם הצליחו? שאלה גדולה. כי גם הם לא היו חופשיים מכל מיני לחצים פוליטיים שהיו סביבם. לא היו חופשיים. לא היו חופשיים לחלוטין. אוקיי? כך ש... ולכן גם החדיף השיעי שונה לחלוטין מהחדיף הסוני. אז בואו נחזור עכשיו אחורה. לנמך, אז מי כאן אומר אמת? השיעה או הסונה? אוקיי, אז בואו נחזור אחורה על החלוקה. נתת פה חלוקה מעניינת של מנהיגים מוסלמים שהשתלטו על אזורים מסוימים והתאימו את זה ל... לרצון שלהם, לתפיסת עולם. לנרטיב. לנרטיב, הגדרה יפה. לנרטיב. אז בוא נתפוס את זה שבני אומיה הגדרת, שהשתלטו על האזור של ארץ ישראל. אוקיי. כן. אז בוא ניקח את זה משם, מבני אומיה, איך הם הגיעו למצב שירושלים הפכה להיות קדושה, וככה זה יתגלגל בסופו של דבר לאל-אקצא, ונגיע להיום. דבר ראשון, הם נתנו פרשנות לאותו פסוק בקוראן, כן, ישתבח, כן, הוא, אללה, אשר לקח את עבדו בלילה מהמסגד הקדוש למסגד הרחוק, דבר ראשון, טענו שהמסגד הרחוק הוא בירושלים. ללא שום תקדים. זה קרה 50 שנה אחרי שמוחמד מת. כי מוחמד ב-632, וכל הסיפור עם ירושלים התחיל ב-682, בגלל המרד של עבדאללה בן זובייר במכה, שחתך את דרכי החאג'. דבר ראשון, אל-אקצא בירושלים. דבר שני, המציאו את הנסיעה בלילה, בשני שלבים. האחד, ממכה לירושלים, על גב, על בורק, שזה לא פחות ולא יותר מאשר אימוץ או אסלום של הסיפור של פגסוס, נכון. מהתרבות היוונית. נכון. תרצי, אולי גם אימוץ של סיפורי אלף לילה ולילה, מהתרבות הסנסקריטית ההודית, על כל מיני, כן, סינדבד, שהוא טס על כל מיני חיות. כן, זה אותו רעיון. ואז מוחמד טס על סוס עם כנפיים, מכירה, סוסים עם כנפיים, יש הרי בכל מקום כמעט, לירושלים. אגב, טיסה שלקחה כהרף עין, בקושי לקח זמן. ואז הוא עולה לשמיים העליונים, כמובן על ידי המלאך גבריאל שלוקח. מאיפה לקחו את גבריאל? מהסיפורים של היהודים. והוא שם, כן, לאורך הדרך הוא עולה לשבעה רקיעים, ועל הדרך הוא נפגש, כן, עם הנביאים ששומרים על שבעת הרקיעים. הלא הם, אדם הראשון, ישו, יוחנן, כן, ישו ויוחנן, בני מרים, אחות אהרון ומשה, זה על פי המסורת האסלאמית, ושת, בנו של אדם, ויוסף, ואהרון, ומשה, ואברהם, שומר הרקיע השביעי, וברקיע השביעי הוא מקבל את מצוות התפילה, ומתפלל בראש כל הנביאים. התמונה הזאת של מוחמד שמתפלל בראש כולם, משמעותה שהוא נהיה בעל הבית על כולם, כולל ישו מהרקיע השני, ומשה מהרקיע השישי. ישו נביא הנצרות, משה נביא היהדות. זאת אומרת, שברגע שמוחמד הופך להיות באותו אירוע בשמיים, המנהיג בתפילה, משמעות הסיטואציה הזאת הוא שהאסלאם מחליף את היהדות והנצרות. זאת אומרת, מבטל את היהדות והנצרות, ובא במקומן. תרצי, זו תיאוריית ההחלפה הנוצרית, צד אחד קדימה, עכשיו הנצרות באה לעולם להחליף את היהדות ואת הנצרות. ולכן, ואכן, על פי הקוראן, הנצרות והיהדות הן דין בטל, זאת אומרת, דת בטלה, ואילו האסלאם הוא דין חק, דת אמת. זאת אומרת, עכשיו היהדות איבדה את משמעותה, והיהודים איבדו את כל מה שהיה להם, גם אם בעבר היהדות הייתה הדת של העולם ודתו של אללה, זה נגמר.
למה? כי היהודים ראירו הבדלו, זאת אומרת, זייפו וסילפו את כתבי הקודש, מחקו את כל ההופעות של מוחמד מכתבי הקודש, ולכן אללה העביר את זה לנוצרים, גם הם זייפו וסילפו את האנג'יל, זאת אומרת, את האבנגליונים, את הספרים שלהם, ולכן אללה נתן את הבשורה עכשיו לאסלאם, והאסלאם עכשיו, כן, הקוראן הוא קוראן ערבי מובין. זאת אומרת, קוראן בערבית ברור, עכשיו אף אחד לא יכול לזייף אותו. היהדות איבדה את ערכה, ולכן היהודים, אין להם שום דת, ולכן אין שום עניין להקים להם לא מדינה ולא בירה ולא כלום. היהודים הם גם לא עם, הם קהילות ששייכות לכל אומה ולשון. זאת אומרת, יהודי במרוקו הוא ערבי מרוקאי בן דת משה, יהודי מתימן הוא ערבי תימני בן דת משה, יהודי ברוסיה הוא רוסי בן דת משה, בפולניה ובבריטניה ובאפגניסטן, בכל מקום אחר. היהודים הם לא עם, והארץ, זו, כן, ארץ ישראל היא בעצם פלסטין, ארץ קדושה לאסלאם, ועל פי האסלאם לארץ אין דרך לצאת מהאסלאם, רק להיכנס. ולכן, היות שפעם המוסלמים שלטו פה, אז הארץ הזאת חייבת להיות אסלאמית לעולמי עד ולנצח נצחים. אז לכן מדינת ישראל אין לה שום זכות קיום. מכיוון שהיהדות בטלה, אז אין הצדקה לדת יהודי, למדינה יהודי. העם היהודי אינו עם ולכן לא צריך מדינה. והארץ היא בכלל ארץ גזולה בידי היהודים, מכיוון שהיא לא ארץ, כיוון שהיא ארץ אסלאמית. ועכשיו באים היהודים במספרים גדולים, בקונספירציה עם הנוצרים, כן, בלפור וכל האחרים, וכובשים את הארץ הזאת מהמוסלמים בעלי החוקיים, זו על פי הנרטיב האסלאמי, וגם כובשים את ירושלים, ואפילו חוזרים לפעילות בהר הבית, רוצים לטייל שם, רוצים להתפלל שם, ואז בעצם מבחינת המוסלמים, היהדות חוזרת לחיים. וזה בראייתם איום תיאולוגי על האסלאם. זה חטא, אבל זה איום תיאולוגי על האסלאם, כי האסלאם בראיית עצמו בא לעולם בשביל להחליף את היהדות, לבטל אותה. כן, אבל הם מאמינים שמוחמד הוריד להם את זה מהשמיים. בוודאי! זאת אומרת, אנחנו עכשיו נגד אללה. נגד אללה ונגד האסלאם. ולכן כל מה שקשור להר הבית, והפעילות היהודית בהר הבית, גם ביקורים, אבל בעיקר תפילה, משמעותו מבחינת המוסלמים זה שיבה של היהדות לחיים. אחרי שהאסלאם הגיע לפני 1400 שנה, לבטל את היהדות. וזה מבחינתם יוצר אצלם קצר תיאולוגי בראש. איך ייתכן דבר כזה? איך ייתכן שהיהודים חוזרים? שהיהדות חוזרת למעמד שהיה לה אי פעם. וזה קורע אותה מבפנים, מבחינה תיאולוגית. לפני שזה בעיה לאומית, לפני שזה בעיה טריטוריאלית, לפני שזה בעיה של זכויות, זה דבר ראשון בעיה תיאולוגית, בעיה דתית, שהם לא מסוגלים להתמודד איתה. אתה מדבר עכשיו על כל עולם האסלאם? אתה מדבר על הזרם הפלסטיני? זה הפלסטינים, סביבם הערבים וסביבם המוסלמים. וכאן גם השיעה נכנסת. למרות שירושלים מבחינתה היא לא מעבר לכל עיר אחרת, אבל השיבה של היהדות למעמדה הראשון שהיה לה לפני שהנצרות והאסלאם באו לעולם, זה גם מרגיז מאוד את השיעים. עכשיו תראי, כל אדם מוסלמי, יש מי שהדת יותר זורמת בעורקיו, ולכן הוא יותר מתעצבן בגלל הדבר הזה. יש אנשים שהדת מהווה אצלם פחות גורם, ולכן זה משתנה מאדם לאדם. אבל כשאת שומעת את דוברי האסלאם, גם בשיעה וגם בסונה, את רואה שככל שאדם הוא, נגיד, צמוד יותר לדת, ובעיקר בגרסה האיכואנית שלה, האחים המוסלמים שלה, ארדורן והחמאס והאחים המוסלמים ממצרים, את רואה יותר את המסר הזה שירושלים חייבת לחזור לחיק האסלאם כדי שהיא לא תהיה בידי היהודים. כדי שהיא לא תהיה בידי היהודים, כדי שהיהדות לא תחזור לחיים לפני היהודים כעם. שהיהדות תחזור לגדולתה. לא תחזור למקומה הראשון, למעמדה, כפי שהיה לה כדתו של אללה לפני שהנצרות והאסלאם באה לעולם. ולכן כאן הסיפור הדתי והפוליטי והטריטוריאלי והלגלי והמשפטי,
הכל משולב, הכל משורבב, ואחד בתוך השני, הכל סלט אחד גדול של שירות. ולנו קשה להבין את זה, כי אנחנו, בתפיסה שלנו, היא תפיסה אנליטית. כן? האקדמיה מחולקת למדעי החברה, ומדעי הדתות, שזה בכלל במדעי הרוח, ומדעי המדינה, וכן, אנחנו מחלקים את זה, כל אחד, לא תרבב, והטריטוריה בכלל בגיאוגרפיה. אנחנו אנליטיקנים, אנחנו מנסים לחלק את הדברים לפי קטגוריה. פה במזרח, כל הקטגוריות הללו הן משולבות ומסורגות, קשה מאוד, אי אפשר להפריד ביניהן. ולכן לנו כישראלים, ליברלים, מודרניים, קשה מאוד להבין את הסיבוכיות של הסיפור של ירושלים, כי יש אצלנו מי שאומר, תן להם את הדבר הזה, יעזבו אותנו במנוחה. מי שאומר את זה לא מבין שאחרי ירושלים יש גם תל אביב וחיפה. ואם אתה מוותר על ירושלים, השלב הבא זה הדרישה החד משמעית על תל אביב ועל חיפה. והעולם שנכנע לסיפור הירושלמי ייכנע גם לתל אביב וחיפה. מה ההבדל מבחינתם? של כל מיני אנטישמים ואנטי יהודים ואנטי ישראלים שגם חיים לצערי בתוכנו. כך שמי שחושב שוויתור על ירושלים יגרום להם לעזוב אותנו במנוחה, פשוט לא מבין את תרבות המזרח התיכון. אדרבה, לדעתי ההפך. ככל שההצלחה שלהם בירושלים תהיה גדולה יותר, ככה התיאבון שלהם על תל אביב ועל חיפה ועל באר שבע יהיה גדול יותר. ורק להזכירך את המפה, אחרי שירושלים תהיה שלהם, אל-קודס לנה, פלסטין מחכה להם אחרי הפינה. כל הארץ מחכה. והם מבינים את הקשר. כי גם הרבה יהודים יעזבו את המדינה. אם כן, אם יוציאו את ירושלים מתחום מדינת ישראל, אז היהודים יאבדו את התקווה. מה זה ישראל בלי ירושלים? מה זה החלום הציוני בלי ציון? ולכן הרבה יהודים יאבדו את התקווה ויאבדו את הכל, וזה מה שהם רוצים. אגב, הם מבינים את זה. הדוברים שלהם מבינים לעומק את המנטליות הישראלית, היהודית, ולכן הם מכים על הסיפור של ירושלים בכל הכוח, בגלל הסיפור הזה של החולשה של החוליה הירושלמית בתוך המארג הישראלי, בגלל שהעולם עדיין לא הכיר בירושלים כבירת ישראל. ולכן הם מקפידים עליה בשלב הזה. אחרי שהם ישיגו את ירושלים, חס ושלום, הם ימשיכו הלאה לחלקים האחרים. ויש להם סבלנות. יש פסוק בקוראן שאומר, אין אללה מעשר הבירים. אללה הוא עם בעלי הסבלנות. ויש להם סבלנות. מה לגבי הפסוק בקוראן שכתוב שאלוהים נתן לבני ישראל את ארץ ישראל, ושהעמים אחרים לא צריכים להפריע, וכשעם ישראל יחזור אחרי הגלות לארץ ישראל, אני הבנתי שיש גם פסוקים שמדברים על זה. כן, יש בהחלט פסוקים כאלו, אבל הטענה היום היא שאנחנו, היהודים של היום, אין להם שום קשר עם בני ישראל המוזכרים בקוראן. העם ההוא נעלם ונכחד, כמו הבבלים והאשורים וכל האחרים, הפניקים, שהיו באזור הזה, ובייחוד לאור העובדה שהוא חווה גלויות וגירושים והשואות למיניהם והכל, ואנחנו, היהודים של היום, אנחנו הם בני הכוזרים שכן, שהתייהדו באירופה, כן, באזור בולגריה, במאה ה-16-17. טוב, זה שהייתה קהילה יהודית בתימן במשך יותר מ-2000 שנה, זה לא מעניין אותם. זה שהיו קהילות בעיראק יותר מ-2000 שנה, זה לא חשוב. אוקיי, העיקר הנרטיב האסלאמי שהיום, כן, מקובל, כי זה הסיפור שהם המציאו, והם מצפים שכל העולם, כולל אנחנו, נאמין בסיפור שלהם. קודם כל העולם מאמין, וגם חלקנו מאמינים, אי אפשר להגיד שלא, הם מצליחים בזה לא רע בכלל. תראי, אצלנו באמת השתלטה הרוח הפוסט-מודרנית, שאומרת, אין אמת בשום מקום, כל אחד והאמת שלו, האמת היא למקומה ולשעתה, האמת היא יחסית, ולכל אחד יש את הזכות שתהיה לו האמת שלו. טוב, אז אם ככה, אז אם, את יודעת, הדעה הזאת היא דעה שהיא סותרת את עצמה. תראי לעצמך, אדם בא ואומר לך כזה דבר. אז יפה מאוד, יבוא מישהו ויגיד שהבית שלו, של מי שאומר את זה, שייך למישהו אחר. כן, זה בית שלך, למה? כי ככה מאמינה. אז הוא בעצם מוותר על הבית שלו למי שאומר שהבית שלו שייך למישהו אחר.
וזו האמת של מישהו אחר. אוקיי? אז אמת, אז, זה הרי, זה הרי, אז, אז היה. ולצערי, יותר מדי ישראלים נופלים, בעיקר באקדמיה, נופלים בבור הטיפשי הזה, ולא מבינים שהם מקעקעים גם את האמת שמאמינים בה. אוקיי, אז איך הגענו למצב של מה שקורה היום בהר הבית עם אל-אקצה? הבנתי פחות או יותר את התהליך של התגלגלות העניינים ומה הצורך של האסלאם במקום, בוא נגיד, אתה אומר מלפני 1400 שנה, אולי קצת פחות. איך הגענו למקום שעכשיו אנחנו נמצאים בו, שהוא איזה סוג של סכסוך סבוך שאי אפשר לפרק אותו, או קשה לפרק אותו נכון לעכשיו? אז כך, נקודת השינוי שיכולה הייתה להיות, הייתה ב-67, כששחררנו את הר הבית מהכיבוש הירדני הלא חוקי, שהיה שם במשך 19 שנה. דיין, בגלל סיבותיו האישיות, העביר את הפיקוח על המקום, את השליטה במקום לוואקף. והסיבה היא מאוד פשוטה, הוא רצה לחפור שם. הוא הרי היה גנב עתיקות, ידוע ומדופלם. והוא ידע שאם כל רשות ישראלית תשלוט בהר הבית, אם זה רשות העתיקות, או משרד הדתות, או כל מישהו אחר, לא יאפשרו לו שם לחפור, כפי שהוא עשה בקיסריה ובאזור, כמו במקומות אחרים, חפירות בלתי חוקיות. והייתה לו הבנה עם הוואקף, שאם הוא נותן להם את השליטה במקום, הם לא יראו בלילות איך שהוא מגיע עם ציוד חפירה בשביל לחפור במקום. זאת אומרת, הוא התקומבן איתם. הוא היה לו, כן, הייתה לו קומבינה עם, עם הוואקף. נכון שהוא מת אחר כך, אבל הוא לא הספיק לחפור שם, אבל זה היה הרעיון שלו. כך ש... זה היה הסיפור, ולכן גם פספסנו את אותה הנקודה. והיום ישראל לא שולטת בהר, ראי את סיפור הקורונה. בהר לא נאכפת, כל יום שישי שם מגיעים עשרות אלפים של מוסלמים, אין מסכות להרבה מאוד מהם, לא שומרים על ריחוק חברתי. מתפללים 18,000 אנשים, ולכן גם התחלואה בקורונה, במזרח ירושלים ובמגזר הערבי בישראל, היא בשחקים, בגלל הסיפור של הר הבית. ולכן, כי תבין, כל אחד שמגיע להר הבית וחוזר משם עם קורונה, מדביק את החמולה. כך שבעניין הזה, ישראל ויתרה במידה רבה מאוד על השליטה האפקטיבית בהר הבית. נכון שבזמנו של ארדן, כשהיה שר ביטחון פנים, אז הוא קצת החזיר את השליטה, קצת הרגיע את הוואקף, והיום יהודים נכנסים להר הבית קצת ביתר חופשיות, אבל זה עדיין לא הגיע למצב שיהודי יכול להתפלל בהר הבית, לעשות מניין בהר הבית. גם אותם אלו שנוהגים, ושוב, אני לא נכנס פה לשאלה הלכתית אם כן או לא לעלות להר הבית, או לאיזה חלקים ממנו, אבל אותם יהודים שנוהגים לעלות להר הבית, ואני בתוכם, היו רוצים להתפלל שם. למה בכל העולם מותר לי להתפלל כיהודי ולהקים מניין בכל רחוב בעולם, גם בלונדון, אבל בהר הבית אסור לי? איפה זכויות האדם שלי? מה? למה? וכאן השליטה של בג"ץ בנושא הזה היא בעייתית מאוד. בעייתית מאוד. מה אתה אומר לי? שהעניין עבוד מראש? אתה אומר שהעניין עבוד מראש? לא. העניין לא עבוד. זה תלוי בנו ותלוי בנחישות שבה אנחנו מתנהגים. וגם, את יודעת, תלוי גם בתחושה העצמית שלנו. אם אנחנו מרגישים שאנחנו חייבים לכל העולם, לטורקים ולירדנים ולסעודים ולאמירטים ולמוסלמים פה, שאנחנו חייבים לתת להם את מקום מקדשנו, אז אנחנו ניתן את זה. או לדעתי המשטרה היא רק רוצה שקט, היא רק רוצה שקט, בכל מחיר, גם אם ניתן להם את השליטה. במקום שהמדינה והחברה היהודית בישראל, ששחררה את המקום הזה מהכיבוש הירדני הלא חוקי, תבוא ותגיד לכולם, חבר'ה, זה שלנו. תסתדרו יפה, ניתן לכם להיכנס. בשקט. כי אנחנו פה שליטים על הכל, ומי שירצה לזה, שיבוא ויתמודד איתנו. אם ישראל הייתה אומרת את זה בצורה ברורה, בצורה נחושה, הם היו מבינים שיש פה בעל הבית. אבל ישראל לא אומרת את זה. מכל מיני שיקולים. אתה טוען שהכוח בידיים של ישראל, לפני 10 דקות, 20 דקות, אתה מספר לי על תפיסה שהיא חריפה, שהיא חזקה, שהיא לא. בלתי ניתנת לעקירה. לא, היא די ניתנת לעקירה, אבל
כל העולם, כולל השבק, הזהירו את מדינת ישראל שכשארצות, אם ארצות הברית תעז להעביר את השגרירות שלה לארצות הברית, תהיה פה אינטיפאדה לא נורמלית, תהיה פה עולם משתולל, העולם האסלאמי זה, כמו שמעיש מהקריקטורות, ויהיה הפגנות, ויהיה... לא קרה כלום. כלום. אמריקה העבירה את השגרירות, וגם הכריזה וגם העבירה, ועוד מדינות מעבירות, ולא קורה כלום. לפעמים אנחנו מפחדים מהצל של עצמנו. וזה מזכיר לי את אותו פסוק בפרשת שלח, בספר מדבר בתורה. המרגלים שבאו, כן, לרגל את הארץ, אומרים למשה ולעם, ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם של בני הארץ. וכל המפרשים שם עומדים בדיוק על העניין הזה. בגלל שאנחנו היינו חגבים בעינינו, כך היינו בעיניהם. אם אתה בעיניך כחגב, האחרים יחשבו גם כשאתה חגב. זה מתחיל מאיתנו. אנחנו חגבים באמת עצמנו בכל הקשור להר הבית? כן, פוחדים מהם. פוחדים מהם. לכן לא אוכפים שם את תקנות הקורונה. לכן הסירו משם את המגנומטרים כשהיה הרצח של שני חיילי משמר הגבול. וישראל הולכת על קצות האצבעות. במה שנוגע לזה, רק בגלל שהמשטרה רוצה שקט בכל מחיר, והם מבינים שהמשטרה רוצה שקט בכל מחיר, ולכן הם מעלים את המחיר. מה נלך לסיפור עכשיו, הקשר שלנו עם האמירתים והפריאנים? האם התפיסה שלך, אחרי ששמעתי את כל התפיסה שאומרת שמדובר בתרבות שמחוברת לדת, שמחוברת ל... לחוויה של שלטון על העולם, שמוחמד שהוא שולט בכל, במשה ובישו ובכל הדמויות. אחרי שכבר ראינו שם, האם אתה חושב שבכל זאת בחרו המוסלמים בעולם להתחבר אלינו, האם הם מתחברים אלינו ממקום שהם רואים בנו לצורך העניין יותר מהם, פחות מהם, אולי מנצלים אותנו? זאת אומרת, איפה פתאום כן יש חיבור אנושי, נשמע לי פשוט, אולי גם בין שתי דתות, שהוא מתנגד לגרסה שהתחלת ואמרת, מוחמד אל מול משה, okay. אל מול ישו. את יכולה לשלול את זה גם בכלל גם על מצרים, שעשתה אותנו שלום לפני 42 שנה כמעט. של שלום שקצת נשמע אחרת היום. כן, גם ירדן עשתה איתנו שלום לפני 26 שנה. כך ש... כן, אבל עדיין את רואה שחיים איתנו. הסיפור כזה, כפי שאמרתי, האסלאם הוא אמנם שיקול מאוד מאוד חשוב, אבל הוא לא השיקול היחידי. יש שיקולים אחרים, היום זה איראן, שמאיימת על המפרץ, על האמירויות ועל בחרין ועל סעודיה. המצרים עשו איתנו שלום בגלל הבעיות הכלכליות של מצרים, שהם צריכים סיוע אירופאי. ירדן בגלל הסיבות של המלך חוסם בזמנו. כך שלפעמים יש סיבות מיידיות שהן מאיימות או על הכלכלה או על הקיום, כמו במפרץ של היום מול האיראנים, שהן מתגברות על הסיפור הדתי. זה דבר ראשון. דבר שני, סאדאת לא בדיוק היה מונע על ידי הדת. הוא היה תולה את אנשי האחים המוסלמים כל שני וחמישי. הוא לא היה בדיוק מונע על ידי דת. גם המלך חוסיין. באמירויות היום, הדת היא גם כן לא לגמרי הגורם שמפעיל את האמירויות. למרות שהם נראים מסורתיים עם הגלביות ועם העקל והכפייה, הדת שם היא אסלאם לייט. הדת היא לא מהווה שם זה, ויש אלף סימנים לעניין הזה. יש שם התרופפות, בעיקר בקרב הדור הצעיר. אז האסלאם... נכון, הם אולי יפגינו אם יבזו את מוחמד וכולי, אבל האסלאם לא זה שמוציא אותם לרחובות אם ישראל עושה משהו או לא עושה משהו באל-אקצא. זה לא מה שקורה שם. ולכן היום יש לא מעט ערבים ממצרים, דרך ירדן ועבור לאמירויות ובחריין ועוד מדינות, שבשבילם ישראל היא עובדת חיים. ניסינו ולא הלך. אללה תקע את היהודים בפלסטין על אפנו ועל חמתנו. יום יבוא, אללה גם יסלק אותם, אינשאללה. בינתיים אנחנו צריכים לחיות מול האיום האיראני, מול הבעיות הכלכליות, מול הבעיות האחרות. ולכן אנחנו עכשיו יכולים לשתף פעולה עם ישראל באופן זמני, יאללה, נראה.
תראי, זה גם מתאים גם לאסלאם, כי מוחמד נתן שלום זמני גם למכה, הכופרת, כשהוא הבין שהוא לא יכול לחסל אותם בשנת 628 לספירה. עד אשר. שנתיים לאחר מכן נרדמו משמירה והוא כבש אותם, בתוך תקופה של כמעט 10 שנים של שלום זמני. אז אם אין להם בעיה לתת לנו שלום זמני, אנחנו נרדם בשמירה, נחשוב שהעולם נהיה קומביה סביב המדורה, נפרק את הצהל, נפרק את השבק, נפרק את המוסד, נתפרק מכל היכולות הביטחוניות שלנו, ואז יגיע היום לחסל אותנו. זה פחות או יותר נמצא ברקע. לא מדברים על זה, כי זה לא פוליטיקלי קורקט, גם זה עלול להעיר את היהודים, אבל זה המצב. כך צריך לראות את הדברים. כך צריך גם להתייחס אליו. כך צריך להתייחס לדברים הללו. אתה לא מוצא מצב שבו המוסלמים אומרים, יש לנו את מכה ומדינה, קחו את הר הבית, עזבו אותנו בשקט, על יהוד שיחיו שם, אנחנו פה. זה יכול לקרות כשהסעודים התחילו להגיד את זה אגב. כי הסעודים גילו את מה שאני כבר מדבר הרבה שנים, על כך שאל-אקצא המקורי זה אחד בג'ורנה, מה שאמרתי לך. הסעודים לאחרונה התחילו לדבר על זה, בעיקר בגלל הכללות שהם קיבלו מהפלסטינים. הכללות, ממש, בצורה נורא בהם, והסעודים נעלבו, ודבר אחד אתה לא עושה, אתה לא מעליב סעודי. סעודי יש לו הערכה עצמית מאוד גבוהה, אתה לא יכול להעליב סעודי. ולכן הפלסטינים פה עשו מעשה טיפשי לחלוטין, כשהם קיללו את הסעודים במדיה החברתית, או גם אבו מאזן אמר שכל מה שקורה עם שם ישראל זה סכין בגב הפלסטיני וכו'. ולכן עכשיו הסעודים התחילו לדבר על כך שאל-אקצא במקור הוא בג'ורנה, אצלם בסעודיה. לאן זה יגיע אני עוד לא יודע, אבל אם הסעודים ימשיכו עם הדבר הזה, אז בהחלט הם ימשכו את השטיח הדתי מתחת הטיעון הדתי הפלסטיני על אל-אקצא שהוא בירושלים. אתה אומר שזו אופציה לשחרור הר הבית, נגדיר את זה ככה. בדיוק. לשחרר את הר הבית מהנרטיב השקרי הפלסטיני, כן. אוקיי, אבל זה לא ישחרר אותה מהתפיסה שאומרת, אנחנו בעלי העולם, אלוהים, זנחת יהודים. בהחלט. אוי ואבוי, יקימו חזרה את דתם, כי אז זה הוכיח לנו שאלוהים אולי לא באמת זנחת. בהחלט, זה קיים ברקע, אבל אין לו את כל כך את העניין הקונקרטי כמו הר הבית. הר הבית הוא עניין קונקרטי, מי שולט שם זה עניין קונקרטי מאוד, האם זה השוטר הישראלי או האם זה הוואקף המוסלמי. זו השאלה שאין פה חצי, זה או הם או אנחנו, כי זה שליטה. מי אומר למי מה לעשות, האם זה אומר לזה או האם זה אומר לזה, אין פה שתי אפשרויות. אין פה יותר משתי האפשרויות הללו ויש רק פתרון אחד. לעומת זאת, קיומה של מדינת ישראל, לא קיומה של מדינת ישראל, אפשר להציג את זה כעניין זמני, כעניין ארעי, כעניין בינתיים, יום יבוא וזה. על זה אפשר יותר לעבור לסדר היום. לא על השליטה בהר הבית. זאת אומרת, במילים אחרות אין פשרה. אין מצב לפשרה. אין מצב לצורך העניין, אם אני מנסה לראות, גם מסגד אל-אקצא ולצידו בית המקדש היהודי. מה שאני בעצם שואל את זה, האם יש אפשרות לעשות שינוי בנרטיב האסלאמי שקובע שהאסלאם הוא הדת היחידה בעולם. כן, אין נדין אין דלאי לאסלאם. הדת הלאי היא האסלאם. זה פסוק בקוראן. זה שאלה מאוד מאוד כבדה, האם בכלל האסלאם יכול לסבול רפורמה. ועל השאלה הזאת יש הרבה מאוד ספרים, יש מי שטוען שכן, יש מי שטוען שלא. דבר ראשון, העמדה לגבי השאלה הזאת נובעת מעמדתו של הכותב. אם הכותב חושב שכן, אז הוא יוכיח שכן. אם הכותב חושב שלא, אז הוא יוכיח שלא. אם אנחנו הולכים חזרה לתורה, לפי תפיסות מסוימות מדובר במריבה הקשה של מי קיבל את הברכה ומי קיבל את הברכה פחותה יותר. האם אתה מוצא קשר בין שני העולמות האלה או שזה פשוט שני דברים מנותקים? אל תשכחי שהמוסלמים טוענים שהם בני ישמעאל בן אברהם. ואילו אנחנו בני יצחק בן אברהם. ולכן היום גם ההסכמים נקראים הסכמי אברהם. זאת אומרת, פוסחים על המחלוקת והולכים אל האבא, האחד והיחיד. בסדר, יש מי שמתקדם עם זה, בסדר גמור. ואני בעד ההסכמים הללו, כי זה מה שיכול בהחלט להביא איזשהו reconciliation, איזשהו פשרה כזאת או אחרת. אולי לא מתחתנים אחד עם השני, אולי לא מתחבקים ולא מתנשקים, אבל לפחות חיים ביחד, וזה בסדר. רק מה צריך, את יודעת, פעם יש אמרה שמיוחסת כמדומני למשה שרת,
אמר יום אחד, כן, אני בהחלט מאוד מקווה שהגיע היום שהיא תתגיים, תתקיים הנבואה של ישעיהו, של וגר זאב עם כבש ונמר עם גדי ירבץ. אבל גם אז אני מעדיף להיות הנמר או הזאב ולא הגדי או הכבש. אוקיי, אז לשיטתך, וזה לסיכום, יכולה להיות רגיעה זמנית בתודעה, בחברה, אך לא פתרון לצורך העניין שיביא את ישעיהו למשפט, כי ביתי יקרא בית תפילה לכל העמים. תראי, הוא לקח כמובן את הדימוי מעולם החי, ונניח שגם ישעיהו הבין שנמר וכבש, אגב, את יודעת, יש גם בדיחה שמספרת שנמר אחד, באמת, הוא חי בשלום עם כבש, בגן חיות, אבל כל יום הביאו לו כבש אחר, והוא חי איתו בשלום. אוקיי? אני מניח שגם ישעיהו הבין שזה מתיחה של העולם הטבע. הוא כנראה התכוון לבני אדם, שוב, אני לא נכנס לפרשנות, אבל אני נותן לו גם את האפשרות הזאת. טוב, כשנראה את, כן, את הרוסים חיים בשלום עם הצ'צ'נים, כשנראה את הסונים גרים בשלום עם השיעים, כשנראה את הקורדים חיים בשלום עם הטורקים, כשנראה את השבטים בלוב ובסוריה ובעיראק חיים בשלום זה עם זה, כשנראה את השיעים בלבנון חיים בשלום עם הנוצרים, אז אולי גם בינינו לבין השכננו יהיה גם שלום. אתה אומר שזה יכול לקרות בשלב זה רק מקרה נס. את יודעת, במסורת היהודית אומרים, אין סומכין על הנס, ומצד שני, כל תקומתה של מדינת ישראל היא נס. כל חזרתו של עם ישראל לארצו, וחידוש השפה, וחידוש העצמאות, ושחרור הארץ, לעומת איך שהיה העם היהודי לפני 130 שנה, קהילות שנאבקות לשרוד, פתאום נהייתי בנינו פה מדינה שהעולם הערבי עושה את השלום, זה בהחלט נס. אז אנחנו יכולים להישאר אופטימיים. אופטימיות היא שם המשחק, כי בלי אופטימיות אין לנו מה לחסות פה. אופטימיות זהירה. אופטימיות שמתבססת על כוח. תודה רבה, דוקטור קידר. בבקשה. תודה רבה, אופירה.